אינברג הובא ערב למנוחות בבית העלמין נווה הדר בהוד השרון. אבא יקר שלי, אני רוצה להודות לך על ילדות נפלאה, על איך שהרגעת אותי שהתעצבנתי, על איך שכל פעם שהיה לי צרה התקשרתי אליך ואתה הבנת אותי ועזרת לי. אתה בן אדם מדהים עם אישיות שאף אחד לא יכול לעמוד בפניך. פעם רק נראית כמו סופרמן, אבל עכשיו אתה באמת סופרמן שהציל אלפי בני אדם חיים. כפי שאמרת לי פעם, עדיף שחייל אחד ימות למען אלפי אחרים. רק עצום מאוד שזה אתה. אתה אמא נפלא ותומך, אני אוהב ומתגעגע. עמוץ גרינברג, הנה אחריו הורים, אישה.